שלום לכולם, כאן טל ברוכים, אני מסקר אותה, והיום אני אעשה סיקור על שתי שלטי ווי שהזמנתי. הם חיקוי, לא אמיתיים, חייבת להגיד שהם עלו לי ממש זול, לא זוכרת כמה אבל אני זוכרת שזה זול. הם הגיעו נראה לי ביחד, אני לא זוכרת אם הזמנתי אותם מאותו מוכר, כנראה שכן כי הם הגיעו ביחד. אז זה סוג של אנבוקסינג כזה, אז בואו נפתח את הקופסה. אתם רואים, זו קופסה, היא באה, כאילו מאחורה יש את הכתובת, אז אני לא רוצה להראות, אבל הנה אני אעשה את האנבוקסינג לפניכם. אני פתחתי את זה כדי שיהיה לי יותר קל, אז הנה, וזה מגיע בקופסה כזאתי, עם השלטים בפנים. אתם כמובן יכולים לבחור צבע, אני בחרתי אדום, כי למה לא? אני אפתח את זה, אתם רואים, פתחתי, ככה. עכשיו, יש פה את הגליל הזה, אני הזמנתי נונצ'ק, שמי שלא יודע זה השלט הקטן, והזמנתי שלט גדול גם. הנה. אני אשים אותם על המיטה רגע, וגם את הנונצ'ק. איפה הוא נתקע? הופה, הנה. אוקיי, אז אני חייבת להגיד שהעיצוב של הנונצ'ק הוא כמו של נונצ'ק רגיל. הם שמו פה את החתיכת פלסטיק הזאת שדומה לזכוכית. החיבור הוא אותו חיבור. אני חייבת להגיד שהצבע, עבודת צבע ממש יפה. עשו עבודת צבע ממש נחמדה. כל החיישנים, הג'יירו והאלה, לא יודעת למה אמרתי ג'יירו, לא משנה, תצלמו מזה. אלה רגילים. האמת היא שמה שיפה זה שהשלט מגיע עם הכיסוי, וזה כיסוי כאילו מרגיש טוב, הוא כאילו איכותי, הוא לא סתם. הוא לא נראה לי המקורי כי הוא פה קצת בצבע סגול כזה, אבל זה הכיסוי. הלחצן כמובן עובד. לא אותו רעש של לחצן ווי, אבל שיהיה. אני שמתי סוללות כמובן, בדקתי את זה כבר על הווי, אז הלחצנים כמובן זה, אתם רואים שהכל עובד. הסוללות פה מאחורה, העינית עצמה של האינפרה אדום נראה לי, זאת זה, כל הלחצנים, פאוור והכל, הכל בסדר גמור. קישורים כמובן אני אתן בדיסקריפשן, כמובן שיש לו רטט, אני שיחקתי איתו. בווי הרטט עובד, החיישני רטט הם דווקא טובים. מהחוויית משחק שלי איתו, אין לי כאילו שום דבר להגיד נגד, רק שמרגישים שזה חיקוי כי הלחצנים הם לא מרגישים אותו דבר, כאילו, לא. אז זה בערך הסיקור שלי על השלט הזה, ועל הנונצ'ק, גם עבודת צבע מעולה, הכל. זה בא עם הכיסוי כאן, בנונצ'ק זה בא בלי כיסוי, אבל יש שם כל צבע שתבחרו. ואני חייבת להגיד שהמשלוח היה די מהיר. אני חושבת שתוך 2.5 שבועות הוא הגיע אליי, משהו כזה. חבילות שהזמנתי ויותר קטנות מאלה, יותר קטנות מהשלט הזה כאילו, הגיעו אליי נורא לפני, כאילו אחרי הרבה זמן שחיכיתי. אז שוב פעם, תודה שצפיתם. אם נהנתם ואתם מעוניינים לדעת עוד על המוצר הזה, אז תרשמו לי בתגובות. תודה שצפיתם, לייק וסאב, יאללה ביי.